אוקיי, אז זאת האפליקציה שלנו, Easy Budget. נתחבר למשתמש אמור. אז כאן יש לנו אפשרות להכניס טרנזקציה לפי סעיפים. נניח נבחר סתם ישיבה. יש לנו פה לבחור את הסעיפים, כאשר ירוקים זה סעיפי תקציב של הכנסה ואדומים זה של הוצאה. פה סכום 55, לא משנה, אפשר לבחור תאריך, לא חייב, תאריך הברירת מחדל זה היום. תיאור, נכתוב תיאור, נלחץ submit, completed, פידבק מהבקאנד. פה אני צריך לשנות את זה, אמור להיות פה הוראות לפורמט של העלאת CSV. ה-CSV, אז נניח נכנס פה, יש לי טרנזקציות בפורמט מסוים, נעלה את זה לאפליקציה, זה מתחבר לבקאנד דרך API, רושם את זה בדאטאבייס עם ולידציות ועם כל מיני עניינים שמה. זה כמות די רצינית של נתונים, אז זה לוקח כמה שניות. אוקיי, כל ש... זה גם תלוי באינטרנט שלי, אני עכשיו על האינטרנט של הטלפון. טוב, זה נכשל משום מה, אני בכל מקרה אטפל בזה, למרות שזה עבד בעבר, בסדר. רג'יסטר זה מסך של הרשמת משתמשים חדשים, לתת להם... טוב, גם זה לא עבד משום מה, אני רואה. פה אמור להיפתח דרופ דאון של כל הסעיפים התקציביים, שעליהם המשתמש החדש יהיה לו הרשאות לעשות פעולות, כלומר לבצע, להכניס... לתעד הכנסות, טרנזקציות וזה. פה זה אמפלואי או CEO. בסדר. בדג'ט, פה נגיד יש לי תלמוד תורה, אני בוחר פה את המשכורות, ואז פה אני קובע תקציב חודשי לשנה הקרובה. כשאני בונה תקציב, נגיד 66. בסדר גמור. באותו אופן אפשר גם לעשות את זה דרך CSV. כאן זה ליצור סעיף חדש, נגיד סעיף חדש, טוב, חדש, ופה זה יהיה קצת חדש, חדש אחד, אחד, קצת חדש שתיים, כלומר בסעיף הזה יש שני תת סעיפים של הכנסה ועוד סעיף אחד של הכנסה, או אפשר לתת גם שתיים, יכול להיות באותו שם. נעשה סאבמיט, וזה הוכנס, באותו אופן אפשר להכניס פה CSV של סעיפים תקציביים ואת תתי הסעיפים שלהם, פה כאמור יהיה גם כן הוראות של פורמט וכולי, נגיש. זה גם כמות די גדולה של נתונים, זה לוקח כמה שניות. אוקיי, הצלחנו. עכשיו יש לנו את הרפלקשן, שזה התמונת שיקוף בעצם של המצב של השנה הנוכחית. כרגע אנחנו בחודש יוני, אז הנתונים מראים לנו אותם עד חודש יוני. זה כל הסעיפים, כאשר זה השיקוף של כל תקציב, סך כל תתי הסעיפים שלו, כמה התקציב החודשי, שכרגע לא מוכנס פה, והביצוע בעצם. כשפה זה לפי הטרנזקציה שיש לנו, וזה התוצאות. אם אני משנה את זה פה, אז נגיד אני אעשה את זה אוקטובר, אז אני אראה פה ביצוע יותר רחב. כן. פה זה, למעלה זה האחוז הצפוי, כאילו כחלק יחסי מהשנה
שבו אני אמור להיות מבחינת הנצילות של התקציב. פה זה כמה בפועל, ואז אם יש חריגה זה נצבע באדום. כרגע זה נראה שיש איזושהי בעיה עם הטרנזקציות שהן לא חוזרות מהשרת, אבל זה משהו שאני אטפל בו. גם פה אותו הדבר. כאן יש לנו בחירה מאיפה להתחיל את השנה, נגיד מוסדות דתיים וכאלה רוצים להתחיל בספטמבר, אז אפשר להתחיל בספטמבר. טוב, יש פה עוד איזושהי בעיה, זה פיצ'ר חדש שהכנסתי עכשיו, אני אטפל בו. בכל מקרה יש לי את הימים הקרובים עד להגשה בדיוק לדברים האלה. פה אני יכול לוחץ עכשיו נגיד על סעיף ישיבה, אז אני יכול לראות את תת סעיף, שזה ההתפלגות הפנימית של כל תתי הסעיפים באותו אופן, של ההכנסה, של היציאה, באותו אופן כזה. גם כאמור עד החודש שנבחר, עד אוקטובר לצורך העניין. דבר נוסף, אני יכול גם לראות עבור הישיבה, לדוגמה, את ה... לא משנה, נעשה את כל התאריכים, לא נכניס תאריך ספציפי, זה יראה לי בגרף את הוצאות והכנסות של הסעיף, ברמת הסעיף. גם פה יש איזושהי בעיה שאני אטפל בה בהמשך, אבל זה כרגע מה שקורה. ובאותו אופן, אני יכול להיכנס גם לתת סעיף כלשהו, לכאן לדוגמה, וגם כאן לראות את עבור תת הסעיף את הגרף שלו, כלומר על פני טווח תאריכים, אם אני לא מגדיר אז זה טווח מקסימלי של לפי טרנזקציות, כדי לקבל בעצם דוח רב שנתי. בהמשך אני גם, בימים הקרובים אני אכניס גם ייצוא של הנתונים ל... אקסל, PDF, נראה מה היא הדרישה מהלקוח שאני עובד מולו, שהוא מנהל עמותה של עולמות רווח, והוא זה שדחף אותי בעצם לעשות את הפרויקט הזה, כי בעולם העמותות יש צורך באיזושהי תוכנה לניהול של, לבניית תקציב ומעקב אחרי ביצוע. אז הוא ככה הכתיב לי ממש את כל ה-user stories וכל הדברים. אז יהיה את הייצוא, יהיה גם פשוט גישה וסינון של כל הטרנזקציות, זה משהו נוסף. זהו בינתיים. זהו, ניפגש בפרזנטציה. תודה רבה.